אתם מאזינים להסכת של בית אביחי. יפתח לרווחה את שערי המולדת וכל יהודי. שהניסחון איתנו. וכן, כנראה, מהפך? הדמוקרטיה הישראלית ניצחה. כמו לוויתן שאיבד את חוש הכיבוש. כי בעז חיסול הטרור. אלימון מקיצון יסוד הדמוקרטיה. שלום, אני אפרת שפירה רוזנברג ואתן מאזינות ומאזינים למפלגת המחשבות, ההסכת שבו דוקטור מיכה גודמן ואני צוללים אל עומק הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה הישראלית. השיח הישראלי התאכלס לאורך השנים בלא מעט מחלוקות, אבל לא כל המחלוקות היו בעלות משקל שווה. כמעט תמיד יש מחלוקת אחת שממגנטת עליה את תשומת הלב הפוליטית והחברתית של הישראלים, ולכן גם מכוננת את קווי השבר סביבם מתארגנים המחנות הפוליטיים. במשך הרבה מאוד שנים המחלוקת על הסכסוך הישראלי-פלסטיני הייתה המחלוקת שקבעה את הטון וששרטטה את קווי השבר הישראלים. למחלוקת הזאת הקדשנו את העונה השנייה של ההסכת שלנו, עונת מסוכסכים. אבל המחלוקת הזאת הלכה ודעכה לאורך השנים. וב-2023 מחלוקת חדשה זינקה פתאום למרכז השיח ויצרה קווי שבר חדשים שאיימו לפרק את החברה הישראלית מבפנים. המחלוקת על המעמד והסמכות של הרשות השופטת. להבנה של המחלוקת הזאת, הקדשנו את העונה השלישית של ההסכת, עונת מקוטבים. אבל מאז ה-7 באוקטובר, מסתמן שמחלוקת אחרת עושה את דרכה למרכז השיח. מחלוקת שתמיד הייתה שם בפריפריה, ממתינה על הקווים עד שיגיע הרגע שלה לפרוץ ולעצב מחדש את הארכיטקטורה של הפוליטיקה הישראלית. והנה, נדמה שהרגע הגדול שלה הגיע, המחלוקת הציונית-חרדית. אם אתם חושבים עכשיו על גיוס חרדים, על לימודי ליבה או על השתלבות בשוק העבודה, אתם לגמרי צודקים כמובן. אבל כל אלה הם רק קצה קרחון של מחלוקת עמוקה ורצינית יותר. מעבר למדיניות כלכלית ולשוויון בנטל, יש כאן מחלוקת רעיונית, פילוסופית ותיאולוגית בת 120 שנה, שמאחוריה מסתתרים רעיונות גדולים. ובלי שנבין אותם, לא נוכל להבין את העומק של מה שמסתמן כקווי השבר החדשים. אז הנה חזרנו לעונה החמישית, עונה קצרה, אולי אפילו מיני עונה, שצוללת לעומק של המחלוקת שעשויה לשנות את ישראל. ברוכים הבאים לעונת חרדים. שלום, מיכה. שלום, אפרת. אז לפני כמה שבועות סיימנו את העונה הקודמת שלנו, עונת מגויסים, ובשבועות המעטים שחלפו מאז, חלק מאיתנו... הלכו הביתה כדי להתאושש, לנוח, זאת הייתה עונה מאוד אינטנסיבית, להתכונן לעונה הבאה, לקרוא קצת, לזה. וחלק מאיתנו הלכו הביתה לכתוב ספר שבדיוק יוצא עכשיו, ספר היום השמיני, ישראל שאחרי השבעה באוקטובר. קודם כל תודה. אבל את יודעת שהתיאור שתיארת עכשיו הוא לא מדויק בכלל. <laughs> לא התחלתי לעבוד על הספר הזה אחרי שסיימנו את עונת מגויסים. למעשה, לאורך כל עונת מגויסים, מנובמבר אני כותב את הספר הזה, והוא גם מתכתב עם כמה תובנות ומחשבות שהיו לנו בעונת מגויסים. ואגב, חלק מהספר הזה גם, והוא חסר על החומרים שעבדתי עליהם וכתבתי לפני המלחמה, אבל כן, את צודקת, הספר הזה שנכתב מנובמבר, קשה להסביר את המהירות. שבה זה נכתב. כן, אני יכולה להעיד שכל ניסיונותיי לרתום אותך כדי אה, לנסות לעבוד על העונה החדשה ולהתכונן אליה, פשוט נענו בקיר, לא היה עם מי לדבר, אי אפשר היה להשיג אותך, לא היית זמין. תחושה של מתבוננת מהצד זה שהיית בתוך איזה אמוק של כתיבה. כן, זה היה סוג של טראנס, משהו שאני לא מכיר מעצמי. כתבתי שישה ספרים עד עכשיו, זה הספר השביעי, וזה יצא ממני באופן כמעט לא רצוני. יודע, את יודעת, הקלישאה, יום ולילה, וגם רזיתי מאוד בקוו. כן, כן. <laughs> <laughs> כי פשוט דילגתי על הרוחות, לא בגלל שפשוט איבדתי את הרעב שלי, הכל היה מפוקס על הספר. אבל האמת היא שלא כל הספר נכתב בארבעה, חמישה חודשים האלה. הספר הזה מוחלט כשלושה חלקים, חלק א', חלק ב', חלק ג'. החלק השני של הספר לא נכתב בארבעה, חמישה חודשים האלה. החלק השני של הספר... גנבתי אותו מספר אחר שעבדתי עליו במשך שלוש שנים. שהלך לפח כשפרצה המלחמה. כן, גנזתי אותו, אבל חלק מהחומרים, יש חומרים מאוד מאוד מעניינים מהספר שנגנז, שעיבוד שלהם נמצא בחלק השני של הספר הזה, שמכונה היום השמיני, ישראל שאחרי השבעה באוקטובר. ולא סתם אני מעלה את הספר הזה ואת החלק השני מתוכו, חוץ מאשר פשוט. לברך אותך וכולי. הספר הזה הוא קשור בצורה מאוד מאוד חזקה גם לעונה שהסתיימה, עונת מגויסים, וגם לעונה שנפתחת היום, העונה החדשה. נכון, החלק השני, הספר, כמו שאמרתי, הוא שלושה חלקים, החלק השני מבוסס ונשען על סקר מאוד מאוד מקיף שנעשה על ידי אתר המדד, שמואל רוזנר וקמיל פוקס, שניסה לבדוק האם אנחנו צדקנו בכמה הטיעונים שלנו בעונת מגויסים ואפילו בעונת מקוטבים. ואחד הטיעונים הכי הכי בסיסיים ששמנו על שולחן כאן, זה הטיעון שהמחשבה שישראל מחולקת לשתיים, בשתי שבטים פוליטיים, עוינים, מנוגדים, עם ערכים שונים, שכביכול היא בעצם השתיה אופטית. זאת האשליה האופטית הגדולה של הפוליטיקה הישראלית. כאילו שיש את היהודים ואת הישראלים, את החילונים ואת הדתיים, את הימנים ואת השמאלנים, את ירושלים ואת תל אביב, את השמרנים ואת הליברלים. כל כך קל לנו לפצל את המציאות, כי המיינד שלנו, המוח שלנו, מהונדס באופן בינארי. כל כך קל לנו וזמין לנו ומפתה לנו לפצל את המציאות לשני חלקים. אבל כשזה מדובר בישראל, זאת אשליה אופטית. כי בפועל ישראל לא מחולקת לשתיים, היא מחולקת לשלוש. ודיברנו על זה ממש בפרק האחרון של עונת מגויסים, ולמי שלא האזין, ולמי ששכח, אולי רק נעשה איזה רענון נורא מנהיג. Okay. מבחינה ערכית, הקבוצה הגדולה ביותר בישראל היא הקבוצה ההיברידית. זה אומר שהם מאוד פטריוטים לאומיים, מרגישים שייכים לקולקטיב. וזה אומר שהסיפור של הקולקטיב נחווה כסיפור הפרטי והאישי שלהם. ובעת ובעונה אחת הם מאוד ליברליים. שזה אומר שהם אינדיבידואליסטים. שמאמינים לבני אדם יש זכויות וחירויות, והחירויות הללו צריכות להיות מוגנות, ולבני אדם יש אוטונומיה שאסור למדינה לפלוש אליה, ושם נמצאים מרבית הישראלים. זאת אומרת, בניגוד לאשליה האופטית שישראל היא מחולקת ל... יהודים מול דמוקרטים, אנחנו כינינו את הקבוצה המרכזית בחברה הישראלית היברידים של אנשים שהם יהודים ודמוקרטים בעת ובעונה אחת. או ליברלים ולאומיים בעת ובעונה אחת. כן. רוב הישראלים לאומיים וליברלים. ולהיות לאומי זה להשתייך לסיפור שהוא גדול ממך, ולהיות ליברלי זה להאמין שאתה אינדיבידואליסט, ולך יש סיפור, ואתה צריך לכתוב אותו ולעצב אותו, וחלומות שאתה באופן אישי ופרטים מגשים אותם, ואל תגידו לי מה לעשות. וזה באמת מהלך שאנחנו בנינו טוב, בנ... ואני חושבת במהלך השבעה פרקים האחרונים של העונה האחרונה שלנו. ו... אז הרעיון הזה שרוב הקבוצה הגדולה בישראל היא לאומית ליברלית, יעני היא היברידית מבחינה ערכית, אבל לא כולם היברידים. יש, בעומק הימין נקרא לזה, קבוצה שהיא לא היברידית, היא הומוגנית מבחינה ערכית. הם רק לאומיים. ויש להם, כל, להם את התחושה של ליברליזם וזכויות אדם וכל זה, זה מכתים את הלאומיות, זה מחליש את הלאומיות, זה בעצם ערכים מערביים, הם לא יהודים, הם לא אותנטיים, כל הנרטיב הזה. ויש בעומק השמאל אנשים שהם גם הומוגנים מבחינה ערכית. זאת אומרת, הם רק ליברלים. והם מרגישים שלאומיות זה תמיד מריח להם כמו פשיזם, פשיזם ולאומנות, וזה מכתים את ה... זה איום על זכויות אדם. לאומיות חזקה תדרוש זכויות אדם, ולכן כדי להגן על הטוהר של הליברליזם, שהיא חלילה לא תוחתם על ידי לאומיות, אז צריך ככה לקלף את הליברליזם מהלאומיות. אז אם יש לנו בקצוות קבוצות שהן הומוגניות מבחינה ערכית, ובא... מרחב הזה של הזרם המרכזי, נקרא לזה באמצע, למרות שאמצע זו מילה לא טובה, אנשים שהם היברידים מבחינה ערכית, הקבוצה הגדולה ביותר בישראל היא היברידית. וככה יוצא שיש אשליה אופטית, שאנחנו לאומיים נגד ליברלים, יעני, האשליה האופטית שישראל מחולקת לשניים, בפועל היא מחולקת לשלוש. עכשיו, הקבוצה ההיברידית הזאת, יש בתוכה מחלוקות. זה שאנחנו אומרים שהיא הקבוצה הגדולה של אנשים היברידים, זה לא אומר שיש בתוכה הסכמות. יש בתוכה מחלוקות גדולות. אבל המחלוקות האלה הן בעיקר כמותיות. נכון. על המינונים שבין לאומיות לליברליות, שבין, נקרא לזה יהדות ודמוקרטיה, נכון. שבין אינדיבידואליזם לקולקטיביזם. נכון. זו שאלה של מינונים. נכון. הטרגדיה של הקבוצה ההיברידית של ישראל, הקבוצה של כל האנשים שמסכימים על הערכים, אבל חולקים על המינונים, זה שהם נוטים להתפצל בינם לבין עצמם. איך זה עובד? דיברנו על זה, אנחנו, אנחנו מודעים לכך שדיברנו על זה. אלה שהם טיפה יותר לאומיים מליברלים, בתוך קבוצת הרוב הזאת, בתוך הקבוצה ההיברידית, נוטים להתפתות לחבור אל ההומוגנים, אלו שהם רק לאומיים ולא ליברליים. ואלו שהם טיפה יותר ליברליים מלאומיים, זה המציאות בשנות ה-90, נוטים לחבור לאלו שהם רק ליברליים ולא לאומיים. וכשזה קורה, ישראל מפוצלת לשתיים. וככה במידה רבה נראית הפוליטיקה הישראלית. פוליטיקה הישראלית מפוצלת לשתיים על אף שמבחינת הערכית אנחנו מחולקים בשלוש בגלל ש... הטיפה יותר לאומיים, חוברים לרק לאומיים, טיפה יותר ליברליים, חוברים לרק לאומיים. ו, ו... ואז נוצרים קווי שבר במקומות הלא נכונים שלהם. החברה הישראלית מתפצלת על פי קווי שבר מלאכותיים. מבחינה ערכית מלאכותיים. מבחינה ערכית מלאכותיים. דיברנו על זה, הם זהותיים, הם שבטיים. ערכית אלה קווי שבר מלאכותיים, והפיצול מתרחש במקום הלא נכון. נכון, ואחת מהסיבות שהפיצול הזה מתרחש, כי היו כל מיני מחלוקות בעבר, שפיצלו את הישראלים ההיברידים. שהעבירו קווי שבר בין הישראלים ההיברידים, בינם לבין עצמם. <ש> הוויכוח <ש> על הסכסוך הישראלי-פלסטיני פיצל את הישראלים ההיברידים. אבל השבעה באוקטובר, ככה זה מרגיש וככה זה נראה, מתחיל להציף ויכוח חדש. לא ויכוח חדש, הוא תמיד היה שם, אבל הוא תמיד היה בפריפריה, והוויכוח הזה מתחיל לנדוד מהפריפריה למרכז. ויכוח... שהוא תמיד היה שם, אבל עכשיו אנחנו פשוט מתחילים מאוד מאוד euh, לחוות אותו בעוצמה רבה יותר, בווליום גבוה יותר, זה הוויכוח על הנושא של גיוס חרדים לצה״ל. עכשיו, הוויכוח הזה, ככל שהוא נהיה יותר דומיננטי, זה לא ויכוח שמפצל בין הישראלים ההיברידים, זה ויכוח שמותח קווי שבר חדשים. לא בין הישראלים ההיברידים לבין עצמם, אלא בין הישראלים ההיברידים לבין חלק מקבוצות הקצה, לבין חלק מהישראלים ההומוגנים. ולכן המחלוקת הזאת היא מחלוקת מסוג שונה מהמחלוקות האחרות שעליהן אמרנו שהן מעבירות קווי שבר מלאכותיים מבחינה ערכית בתוך קבוצת הרוב ההיברידית. המחלוקת הזאת על, נקרא לה כרגע סביב סוגיית גיוס חרדים, היא מעבירה קווי שבר במקומות האמיתיים שבהם הם קיימים. ולכן זאת מחלוקת מיוחדת שצריך לשים עליה איזשהו ספוטלייט. עכשיו, למה היא מיוחדת? היא מיוחדת בגלל שזה לא רק על נושא שירות לכולם או לא שירות לכולם. גיוס או לא גיוס. כמה חרדים צריך בנצח יהודה? זה ויכוח, זה ויכוח חשוב, אבל זה קצה הקרחון של ויכוח הרבה... יותר גדול, שאולי הוויכוח העתיק ביותר בתולדות הציונות. זה קצה הכוחון של הקרע הציוני-חרדי הגדול. וזה אפרת קרע בין למעלה מ-120 שנה. וזה קרע שמשקף התנגשות תיאולוגית, פילוסופית, רעיונית עמוקה. והוא גם משקף, כמו שאמרנו, שבר... אמיתי, בין קבוצת הישראלים ההיברידים, לקבוצת הישראלים קבוצה, הלא היברידים. לקבוצה אחת שהיא... נכון. שיש לה סט ערכים אחר לגמרי, ולכן המחלוקת הציונית-חרדית היא מחלוקת עמוקה, אמיתית, ממשית, מרתקת, והמחלוקת הגיוס זה תירוץ טוב לצלול אל תוך המחלוקת הזאת, ולנסות להבין את הרעיונות שמסתתרים מאחוריה. קווי השבר האמיתיים האלה, הערכיים האמיתיים האלה, שנחשפו עכשיו, זה לא שהם נולדו עכשיו, הם תמיד היו קיימים, אבל עכשיו, כפי שמקובל להגיד פה בהסכת הזה הרבה פעמים, עכשיו הם אסטרואידים. עכשיו הם כאילו פתאום התפוצצו. זאת עשויה להיות המחלוקת הגדולה שקורעת את החברה הישראלית סביב קווי שבר חדשים בין הציבור שמשרת לבין הציבור שבצבא לא משרת. ובוא רגע ננסה לשים את הספוטלייט על למה המחלוקת הזאת פורצת דווקא עכשיו. משתי סיבות. קודם כל, אחת מההשלכות הלא מתוכננות של 7 באוקטובר זה שלמעלה משלוש מאות אלף ישראלים עזבו את הבתים שלהם, יצאו לשרת במילואים, ומוצאים את עצמם. רבים מהם בתוך פלוגות מילואים, ופלוגות מילואים הם קהילות. הם קהילות מהסוג הכי אינטנסיבי שיש. זה קיבוצים בשנות החמישים שכולם בבתי ילדים, כאילו זה הקהילה הכי אינטנסיבית שיש. זה לא קהילה שפוגשים אחת את השני בשבת בבית כנסת. הם 24-7 ביחד ובסיטואציות קיצוניות. קיצוניות. ובסכנת חיים. ומי מאכלס את הקהילות החדשות האלה? זה זו קלישאה שהיא נכונה. ישראל הראשונה וישראל השנייה, ימנים ושמאלנים, מתנגדי, הפיכה ותומכי רפורמה. דתיים דתי, וחילונים. הכל. וכל הסוגים האלה, כל הגוונים הפוליטיים והדתיים האלה, נפגשים ועוברים חוויה חזקה של בונדינג, של גיבוש. איך ניסח את זה מישהו שהיה שם, אמר לי? בשבוע הראשון, זה השבט של הימין פוגש את השבט של השמאל. בשבוע השלישי, זה לא שבטים נפגשים, פלוגת המילואים. כי שבט אורגני בפני עצמו. ואתה יודע, זה לא 300 אלף ישראלים עברו את הגיבוש הזה. זה מיליוני ישראלים בתיווך שלהם עברו את הגיבוש הזה. כן, כי כל חייל מילואים או חיילת בעצם מביאים איתם לחוויה הזאת את ההורים שלהם, את הילדים שלהם, את בני או בנות הזוג שלהם, את האחים שלהם. זאת אומרת, לכולנו יש בן או בת משפחה. שנמצאים עכשיו במילואים. וההזדהות איתם היא הזד... או כול... בסדיר. נכון, אז אנחנו יוצאים לאיזשהו... המסע, הסוס... הטרנספורמציה הפסיכולוגית-סוציולוגית שהם עוברים, היא, היא טרנספורמציה פסיכולוגית-סוציולוגית שעוברים דרכם על מסה קריטית של ישראלים. זאת אומרת, עברו אחד מהתוצרי הלוואי הלא מתוכננים של 7 באוקטובר, זה שהישראלים ההיברידים עוברים תהליך של בונדינג, של גיבוש. ומי לא היה שם ברגעים האלה של הטרנספורמציה? מי שלא משרת. מי שלא משרת. ומה שמעניין, לפחות לפרק הזה בפודקאסט, החרדים. עכשיו, סליחה שאנחנו מדברים בהכללות, אנחנו יודעים שיש חרדים שכן היו שם. אבל, ובאמת המון המון הערכה כלפיהם. אבל, גם צריך להגיד את האמת, במסה קריטית, הם לא באמת התייצבו. במספרים הנכונים והראויים, הם לא באמת התעצבו. בכור ההיתוך שההתגבשות הישראלית החדשה, החרדים לא היו שם, וככה נוצרים קווי שבר רגשיים בין מי שעבר את החוויה הטרנספורמטיבית, למי שפשוט לא היה שם כשכולם התגבשו. זה אולי סיבה אחת ליצירת קווי השבר, אולי זו הסיבה הסוציולוגית-פסיכולוגית. אבל יש עוד סיבה. אולי... ביטחונית. ביטחונית קיומית. כן. פשוט אין מספיק חיילים. זאת אומרת, הסיפור של גיוס חרדים לצה"ל, זה עכשיו אירוע... Um, פגשתי לפני שבוע וחצי חבר צעיר ששירת 120 יום בהר דב. באיזשהו מוצב קלסטרופובי. כל מה שאנחנו מתארים כאן, כל הגוונים של ישראל, שהישראלים ההיברידים, חוויה קלסטרופובית במוצב בהר דב. מסיין, עכשיו הוא בבית, ועוד חודשיים יש לו קו ביהודה ושומרון או משהו כזה. כן, כבר תלוי לו על המקרר, הצו הבא. כן. ואשתו אומרת לי, אני לא רוצה שהוא ילך לשם. אני צריכה אותו כאן. אז אני לא יודע, אני בזהירות אמרתי, כן, אבל אם הוא לא ילך, הוא לא ילך מי ילך? לקח חצי שנייה להגיד מי צריך ללכת. החרדים. <חרדים> זאת אומרת, פתאום ישראלים מרגישים שזה שחרדים לא מתייצבים ולא מגיעים, הם מרגישים פיזית את הנטל. על הגב שלהם כן, ועל המשפחה שלהם. כן, זה לא ביטוי שלהם. מופשט, ארטילאי, שוויון בנטל, כן. איזשהו אידיאל כללי כזה, שבתיאוריה מפריע לנו, אלא פתאום עכשיו יש איזה תרגום ממש אה, פיזי. הנטל על הכתפיים, ליטרלי, על הכתפיים של, של אנשים. של איכוסיה כן. קטנה, קצרה מדי, קטנה מדי. אז משתי הסיבות האלה, אפרת, אני חושב. א', הייתה כאן חוויה טרנספורמטיבית שהחרדים לא היו חלק ממנה, שם פתאום נוצר תהום בין המיינסטרים הישראלי לבין החרדים. ושתיים, הנושא הזה הפך להיות נושא אבסטרקטי, כפי שאמרת, על צדק ועל שוויון בנטל, לנושא הישרדותי וקיומי. פשוט אין מספיק אנשים שיישאו בנטל. שתי הסיבות האלה הופכות את המחלוקת ההיא, הפריפריאלית, על גיוס חרדים, אולי למחלוקת המרכזית, המחלוקת שבכוחה לרשת את המחלוקת על השטחים שהיה פעם, ואת המחלוקת אולי על בית המשפט, ואת המחלוקת שבשנות ה-50 שהיה על הקפיטליזם וסוציאליזם, אולי זאת הולכת להיות מחלוקת? שמותחת את קווי השבר החדשים בפוליטיקה הישראלית. וכמו שכבר אמרנו, בניגוד לכל המחלוקות האחרות שהזכרת אותן, שהן עדיין קיימות היום בציבוריות הישראלית, כן. אבל הן מעבירות קווי שבר מלאכותיים מבחינה ערכית, בגלל שעל חלקם הגדול יש הסכמות בתוך הקבוצה המרכזית, ההיברידית של ישראל, פה המחלוקת הזאת, היא מעבירה את קווי השבר במקומות הנכונים, בגלל שבאמת יש פה מחלוקת עמוקה מאוד מבחינה ערכית. בין קבוצת הישראלים ההיברידים לבין קבוצה אחת לפחות בחברה הישראלית שהיא לא היברידית. ובעצם זה הולך להיות הנושא של העונה הקרובה, הקצרה, אנחנו לא... היא, היא לא תהיה 30 פרקים כמקובל, <laughs> ש... פרקים. כפי שהיה מקובל, גם, גם הדברים האלה הולכים להשתנות אחרי השבעה באוקטובר. זאת תהיה עונה קצרה, אבל זה יהיה בגדול הנושא של העונה הקרובה, השבר הציוני-חרדי. ואנחנו הולכים לטפל בשבר הזה ובמחלוקת הזאת, כמו שכאן במפלגה אנחנו אוהבים לטפל במחלוקות אמיתיות, עמוקות ומעניינות. וזה יפריע להרבה אנשים, אנחנו רוצים למצוא את ניצוצות האמת שבכל הצדדים של המחלוקת הזאת. אנחנו רוצים, זו מחלוקת עמוקה, והיא מעניינת, וכדי להבין אותה, צריך להבין לא למה הצד השני טועה, אלא למה הוא חושב שהוא צודק. או במילים אחרות, אנחנו הולכים לגייס... את הכלי הגדול של המפלגה שלנו, והוא ההקשבה הרדיקלית. ההקשבה הרדיקלית. כדי להבין את הסכסוך הזה, להבין את המחלוקת הגדולה הזאת. נכון. ובצד הציוני יש רעיונות מאוד עמוקים, ויש שם רסיסי אמת, אפשר לומר. ובצד החרדי יש רעיונות מאוד עמוקים, וגם שם יש רסיסי אמת. ואם לא נראית ניצוצות האמת שבכל הצדדים של המחלוקת, המחלוקת לא תתבהר לנו. התפיסה שלנו כאן, מפלגת המחשבות, שכדי להבין תופעה, צריך לרגע אחד להזדהות, להזדהות איתה. איתה. וזה מה שאנחנו ננסה לעשות, לצלול לרעיונות כדי להבין את הוויכוח הציוני-חרדי, אנחנו ננסה להקשיב מתוך אמפתיה והזדהות עם הטיעונים השונים והרעיונות השונים, שהצדדים השונים, וזה לא הוויכוח על הגיוס, זה ויכוח עתיק ועמוק שקורע את העולם היהודי כבר למעלה מ-120 שנה. והמשימה הזאת של להקשיב לשני הצדדים עם אמפתיה ועם סקרנות ובהקשבה רדיקלית, הולכת להיות משימה קשה. היא הולכת להיות משימה קשה לא רק למאזינים שלנו, אלא גם לנו. אלא גם לנו. וזה המקום לעשות גילוי נאות. נכון. המשימה הזאת הולכת להיות קשה גם לנו, כי אנחנו, אתה ואני, לא ניטרלים במחלוקת הזאת. יש לנו עמדה. הרבה פעמים מעבירים עלינו ביקורת, שאנחנו בהסכת הזה, אנחנו לא אומרים מה העמדה שלנו, ואנחנו מנסים להתחמק וכולי. אז פה אנחנו אומרים בכנות, שהולך להיות בשבילנו באופן אישי, ואני יכולה להעיד על עצמי, שזאת הולכת להיות לי משימה קשה. להקשיב בצורה רדיקלית לשני הצדדים, כי יש לנו עמדה בנושא הזה. אנחנו מזדהים באופן מובהק עם צד אחד. איזה צד? החרדי. <laughs> <laughs> אנחנו במובהק עם הצד הציוני, ובמידה רבה, אני אמרתי לך, אפרת, לפני שלחצנו עלה, על ההקלטה, שאנחנו עדיין קצת מגויסים. המלחמה עדיין מתנהלת, זאת מלחמת קיום, זאת מלחמה שכפי שאמר ווינסטון צ'רצ'יל, חייבים לנצח בה. If there is no victory, there is no survival, ללא ניצחון אין הישרדות. אוקיי, אז עשינו גילוי נאות, והודינו בזה שאנחנו, ואני לא מתכוונת לאנחנו הקולקטיבי, אני מתכוונת לאנחנו, אתה ואני, מיכה ואפרת. כן. <laughs> okay. אנחנו ביקורתיים כלפי החרדים על כך שהם לא מתגייסים לצבא ולא נושאים בנטל ולא כל הדבר הזה, אוקיי? Okay? ועוד שנייה, החל מהפרק, מהפרק הבא, מהפרק הבא, אנחנו נתחיל את המסע שלנו, של הקשבה רדיקלית, Euh, מגובה 700, 700 אלף, אלף רגל. רגל. להבין את ההתנגשות התיאולוגית בין העמדה החרדית לעמדה הציונית, שזה באמת מרתק ובאמת עמוק, ובאמת יש כאן ניצוצות אמת בכל מקום, אבל לפני שנתרומם ל 700 אלף רגל, ונשאר בגובה מלחמת הקיום של 7 באוקטובר, מול שאלת גיוס החרדים. בוא נשאר עוד שנייה במקום הביקורתי כלפיהם. עכשיו לא נהיה קשובים, אלא מאוד מאוד ביקורתיים. והביקורת שנציג עכשיו על אי ההתייצבות וחוסר הגיוס של החרדים לצבא, לא מגיעה מכך שאנחנו ביקורתים כלפיהם בגלל שהם לא מאמצים את הערכים שלנו, הציונים. הביקורת שלנו, כפי שנציג אותה, לא נובעת מכך שהם לא מספיק ציונים, אלא זה ביקורת על כך שהם אינם חרדים לדבר השם. כן, זאת אומרת, אנחנו דיברנו על זה כבר באחד הפרקים של העונות הקודמות, על מה זאת ביקורת אפקטיבית. שביקורת אפקטיבית היא ביקורת שהיא נובעת מתוך עולם הערכים, לא של המבקר, אלא של המבוקר. אז זה מה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו. ומכיוון שהעולם החרדי מתנהל בתוך היקום ההלכתי... אז גם הביקורת שלנו, היא תהיה מתוך העולם ההלכתי. אז בואי ננסה לעשות פה את העבודה ההלכתית. ואנחנו נעשה את זה מנקודה, מפרספקטיבה... של הפילוסופיה של ההלכה הכי שמרנית והכי ארתודוקסית שיש, שעל פיה ההלכה היא נצחית, וסימן היכר בנצחיות שלה זה שהיא קפואה, היא לא משתנה. אבל גם כשאתה חושב שההלכה היא קפואה ולא משתנה, היישום שלה בוודאי שהוא משתנה. כי המציאות היא לא קפואה והיא כן, משתנה. כן, כן, אז צריך להתאים את ההלכה הנצחית למציאות המשתנית. וכמובן שכשהמציאות משתנה, ההלכה לא משתנה, אבל היישום שלה משתנה. אני אתן לך דוגמה. יש הלכה והדרת פני זקן. נכון, אנחנו צריכים, אנחנו מחויבים, על אף התרבות האייג'יסטית המערבית, אנחנו מחויבים לא לכבד אנשים צעירים בגלל הגיל שלהם, אלא לכבד אנשים מבוגרים רק בגלל הגיל שלהם. כן, וכולנו מכירים את היישום של זה, שכשאתה יושב באוטובוס, מי, מי שנוסע באוטובוס, ועולה בן אדם מבוגר, אתה צריך לקום לבן אדם המבוגר הזה באוטובוס. אבל יש מצב שיש מישהו שהוא מבוגר עינך, ואתה תקום בפניו, זה לא יכבד אותו, זה יעליב אותו. <laughs> כמובן, <laughs> שאם מישהו יעיז... לקום בשבילי באוטובוס או ברכבת. דיר באלק, אני מזהירה עכשיו. שאף אחד לא יעז לקום בשבילי. ואם מישהו יקום בשבילך? זה מאוד יעליב אותי. הוא יחשוב שהוא מקיים... אה, את יותר מבוגרת ממני, אז הוא לא קיים והדרת פני זקן. סליחה, אפרת. כן? הוא מקיים מצווה, הוא דווקא... והשפלת פני זקנה. כן. פני מבוגרת. זאת אומרת, ההלכה והדרת פני זקן לא משתנה, אבל תגלה טקט. לפעמים כשאתה נעמד זה מקיים את ההלכה, ולפעמים כשאתה נעמד זה דווקא מפר את אותה ההלכה עצמה. ההלכה לא משתנית, היישום משתנה בהתאם למציאות. זאת אומרת, ההלכה חייבת קשב עמוק למציאות. וזה דרך אגב גדולתם של בעלי הלכה וגדולי הלכה בכל הדורות. להכיר מצד אחד את ההלכה הכתובה, ומצד שני קשב עמוק למציאות הדינמית והמשתנית, כדי לדעת איך להתאים את ההלכה. למציאות. ובהקשר הזה, אפשר לדבר על ההלכה של מצוות לימוד תורה. שמצוות לימוד תורה היא מצווה חשובה. זאת הלכה, אין ספק. נכון. תלמוד תורה כנגד כולם, זה מצווה דומיננטית. נכון, זה, מצווה, זה, זה הלכה חשובה. עכשיו, השאלה היא איך מיישמים את ההלכה הזאת על המציאות, ועל המציאות שנוטה להשתנות. אז העולם השתנה בשבעה באוקטובר. <laughs> כן, זה קצת אנדרסטייפינג, אפשר להגיד. List. לא יודעת אם העולם השתנה, העולם לא השתנה, ישראל השתנתה. <laughs> יכול להיות שכל העולם השתנה, אבל מה שבטוח, המציאות שלנו השתנתה באופן רדיקלי בשבעה באוקטובר, והיא השתנתה בכל כך הרבה מימדים ורבדים. אחד השינויים זה שערימה של קונספציות קרסו. וכן, לא רק הקונספציה שהחמאס מורתע קרס, גם קונספציה צבאית אסטרטגית הרבה יותר רחבה קרסה. וזו הקונספציה שכדי להתמודד עם האיומים שניצבים בפני מדינת ישראל, כל מה שאנחנו צריכים זה צבא קטן וחכם וטכנולוגי. צבא קטן וטכנולוגי זה מספיק בשביל להתמודד עם כל האיומים שאיראן והמזרח התיכון מציבה בפני ישראל. אחד מהדברים בעיניי הכי מטריד שגילינו בעקבות השבעה באוקטובר, זה שגילינו שיש אסימטריה בין הגודל של הצבא לגודל של האיום. ואפרת, כמה זה מטיל עלינו אימה. אתה קם בבוקר ואתה מגלה שהצבא שלנו הוא לא בגודל של האיום שמקיף אותנו. לא מספיק שהוא יהיה קטן וחכם. תראי, אפרת, אני, הביוגרפיה הצבאית הלא הכי מרשימה שלי, <laughs> <laughs> כן, היא הסיפור שההתכווצות של הצבא, אני שירתתי בסדיר בפלסר של חטיבת שריון, חטיבה 500. פחות או יותר, היית קצין ביחידה הזאת, הייתי, בחטיבה כן, הזאת. כן, הייתי קצין בפלס"ר, שזה כאילו, אני מעין כוחות סיירים של, לצורך העניין, חירניקים של חטיבת שריון. ואיך שהשתחררתי, פחות או יותר כמה שנים אחר כך סגרו את החטיבה הזאת. למה? לא צריך טנקים. <הם> עברתי לחטיבת שריון אחרת, גם שם הייתי ב לא בפלס"ר, במחס"ר, אבל באותו תפקיד צבאי של חטיבת שריון אחרת. תוך כמה שנים סגרו את החטיבה שלנו. Hmm. איכשהו ניידנו את המחסר שלנו לחטיבת שריון אחרת. בביוגרפיה שלי, שלישית. שלישית כבר. וכבר שאני בן איזה 45 כבר, גם את החטיבה הזאת סוגרים. <laughs> ואת יודעת, אפרת, אני חשבתי שאיזה, באמת, למה צריך טנקים? אני חוויתי בביוגרפיה הצבאית שלי את ההתכווצות של הצבא, ואני זוכר שדיברנו באמת, מה צריך את ה... טנקים האלה. המבושמים ו... האלה, כן. את החתיכות... מספיק מלטים ואיי-איי ו-8200 ו... AI ו... ו... ו, ו, ו החל אוויר וטילים מדויקים. כתב"מים. כן, אנחנו צבא קטן, טכנולוגי, אכזרי, יחידות מיוחדות, חיל אוויר, זה מה, ש... זה מה שישבור את המאמצים של האויב. לא צריך את כל המסות של החיילים. כמובן, קניתי, נשמתי לראות את הקונספציה. אני עברתי בביוגרפיה הצבאית הלא מאוד מרשית את, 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 את הקונספציה עצמה. אבל אז אתה קם בשבעה באוקטובר, בבוקר, ב... כן. אנחנו מגלים, היי, אין מספיק חיילים. ודרך אגב, אין מספיק טנקים. מסתבר שהאיום, שהתמנון האיראני שמקיף אותנו מכל הכיוונים... אנחנו לא צריכים צבא קטן וחכם, אנחנו צריכים צבא... גדול והרסני. גדול, מסיבי, הרסני, קטלני. כדאי שהוא יישאר חכם, דרך <laughs> אגב, אבל כדאי לא להישען באופן ימיר רק על טכנולוגיה. כן, אתה יודע, זה באמת... המלחמות של המאה ה-21, איך הם יראו? כן, עם כן, כזה אנשים יושבים בחדרים, טכנולוגים כאלה לוחצים על כפתורים, ובום, דברים מתפוצצים. מסתבר שחזרנו לעולם הזה, ואתה יודע, מצטטים את איינשטיין, שאומר, אני לא יודע איך יילחמו במלחמת העולם השל כן. העולם הולך אחורה. אני חושב שדרך אגב, הצבא שלנו עוד לא פענח את ה-AI של הייטק ולאוטק, אבל בכל מקרה, מה שברור, שאנחנו צריכים גם כן חיילים אמיתיים, ולא רק רובוטים, ולא רק AI, חיילים אמיתיים, עם נשק, ועם כוונות, ועם טנקים, ועם... כן. שולחים בבוץ. כן, ועם קסדות, ועם כל... עכשיו, זאת מציאות חדשה, ההבנה הזאת מייצרת מציאות חדשה. ומייצרת מציאות חדשה מבחינה הלכתית, זאת אומרת, קריסת הקונספציה האסטרטגית. מייצרת מציאות הלכתית חדשה. למה? בואו נחשוב רגע על הביוגרפיה של הפטור של החרדים מהגיוס. בשנות ה-50 וה-60, כשידענו שאנחנו צריכים צבא גדול ומסיבי, היו מעט מאוד חרדים. היו איזה שמונה חרדים. כן, היו מעט מאוד, אחוזים מאוד מאוד קטנים מהאחוזיה היו חרדים. אז אמרנו, לא צריך אותם. תן להם פטור. מה זה, כמה אתם? 400? יאללה, יש לכם פטור. עם הזמן אנחנו... הקהילה החרדית, שהיא מוצלחת מאוד ומשגשגת מאוד, הקהילה החרדית גדלה במספרים, אבל כשהקהילה החרדית גדלה, אנחנו חשבנו שהצבא... יכול להיות קטן וחכם. יכול להיות קטן. אז כשהיינו צריכים צבא גדול, היו מעט חרדים. כשיש הרבה חרדים, אמרנו, צריך צבא קטן, אז לא היינו צריכים את החרדים. כן, וזה היה נרטיב מאוד מאוד מקובל. לא צריך אותם, לא צריך אותם. יש עודף של חיילים, אפשר לשחרר חיילים, לא צריך חיילים. אני חשבתי ככה. דרך אגב, הארגומנטים לגיוס חרדים לפני עד השבעה באוקטובר היו ארגומנטים של פרינציפים. כן. של עקרונות אבסטרקטיים, של צדק ושוויון בנטל. אבל לא צריך, זה פשוט לא צודק שהם לא משרתים. כן. אבל זה לא... אבל לא. זה לא קיומי. אבל עכשיו הגענו לשלב השלישי של האירוע. אם בעבר היינו צריכים צבא קטון, גדול, והיה מעט חרדים, ואז היה הרבה חרדים, אבל היינו צריכים צבא קטן, עכשיו לראשונה, וזאת מציאות חדשה לגמרי, אנחנו צריכים צבא גדול, ויש הרבה חרדים. מאוד חרדים שיכולים לשרת. והנה נוצרה מציאות חדשה. שמחייבת דין וחשבון הלכתי חדש. חלילה, לא לשנות את ההלכה, רק את היישום שלה. וכשאנחנו צריכים צבא גדול ואין מספיק אנשים, אבל יש הרבה חרדים, זה אומר שאי ההתייצבות של חרדים לשירות, זה כבר שאלה של פיקוח, פיקוח נפש. עכשיו, זאת הקטגוריה הלכתית שאנחנו רוצים לחשוב עליה. פיקוח נפש. כי פיקוח נפש דוחה שבת. עכשיו, מה זה אומר שהוא דוחה שבת? זאת ההלכה, זאת זה הלכ... לא יישום, זאת כן, הלכה. זה לא, את יודעת, הרמב״ם, ממש בהלכות שבת, הוא מאוד מאוד חריף כאן. מישהו חושב שהוא מרתיר, הוא אומר ככה, לשמור שבת זה חשוב, אבל מי שמחמיר בלשמור שבת, הוא אפילו מוכן לסכן את עצמו כדי לשמור שבת, אומר הרמב״ם, אתה לא צדיק. אומר רמב״ם, ואסור להתמהמה בחילול שבת לחולה שיש בו סכנה. חולה שיש בו סכנה, אסור להתמהמה. צריך להיות זריזים ולחלל את השבת. שנאמר, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. מדייקים כאן, ולא שימות בהם. ואז אומר רמב״ם, אחד המשפטים החזקים שרק הרמב״ם יודע להגיד, הלמדת שאין משפטי התורה נקמה בעולם, אלא רחמים וחסד ושלום בעולם. <חס> ואלו המינים, כאילו הכופרים, אלו המינים שאומרים שזה חילול שבת. זאת אומרת... מה פתאום לחלל את השבת כדי להציל מישהו? שהשבת היא כל כך קדושה, כן. שאני צריך לסכן את החיים שלי למענה, ואתה חושב שאתה מרתיר, שאתה צדיק, שאתה קדוש, כי אתה מוכן לסכן את עצמך למען השבת? אומר הרמב״ם, עליהם הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, ומשפטים לא יחיו בהם. התורה היא תורת חיים. אם אתה אסור לסכן את החיים בשביל שבת, על אחת כמה וכמה. בשביל לימוד תורה כמובן. עכשיו, עד המציאות החדשה של 7 באוקטובר, לא ניתן היה להכיל את קטגוריית פיקוח נפש על הסיפור של גיוס חרדים. זה הסיפור של התנגשות פרינציפים, אפרת. הציבור המשרת דיבר על שוויון בנטל, עיקרון אבסטרקטי אחד. הציבור לומד תורה דיבר על עיקרון אחר. לימוד תורה. לימוד תורה, וזו ההתנגשות של עקרונות. מהרגע שהמציאות האסטרטגית השתנתה, קריסת הקונספציה האסטרטגית מחייבת תפנית בחשיבה ההלכתית. כי עכשיו זה לא עיקרון מול עיקרון. עכשיו, אם הם לא מתגייסים, פשוט אין מספיק חיילים, וזה פיקוח נפש מהסוג החמור ביותר של כלל ישראל. הביטחון הלאומי שלנו בסכנה. כמובן, אנחנו לא אומרים כאן מילה אחת, זה לא מדברים על שינוי בהלכה. ההלכה היא קדושה והיא נצחית. היישום שלה משתנה בהתאם לשינוי במציאות. אני אתך משל למה הדבר דומה? נניח שאני לא מרגיש טוב, אני חולה. אני הולך לרב, האם הם יכולים להסיע אותי עכשיו לחדר מיון? בשבת. מה הרב אומר? לא יודע, כמה חום יש לך? מודדים? 37.2. מה הרב אומר? לא צריך להיות רב בשביל זה. זה לא חום. תתגבר. פיקוח נפש דוחה שבת, זה לא השתנה. כן. אתה לא בסיטואציה של פיקוח נפש, אוקיי? כעבור ארבע שעות, אני חוזר לרב, uh, הרב, החום שלי עלה ל-40.3. מה הרב אומר? לא רק שמותר לך, אתה חייב עכשיו להיכנס לרכב, לנסוע לחדר מיון, עכשיו. האם ההלכה השתנתה? לא, זו אותה הלכה, מה השתנה? המציאות. המציאות. המציאות השתנתה, על היישום של ההלכה השתנתה. עד השבעה באוקטובר, גיוס חרדים לא היה פיקוח נפש. חום של 37.2. כשהקונספציה הייתה צבא קטן וחכם, ובעצם לא צריך אתכם, וכל הסיבה היא זה רעיון אבסטרקטי של שוויון בנטל, הקטגוריה של פיקוח נפש לא הייתה רלוונטית, זה היה חום של 37.2. שבעה באוקטובר... לא רק העפיל קונספציה אסטרטגית, הוא גם משנה את התפיסה ההלכתית. לא משנה את ההלכה, אבל הוא משנה באופן רדיקלי את היישום שלה. גיוס חרדים זה צורך של ביטחון לאומי, אבל אני מקווה שגדולי התורה החרדים, שהם אנשי הלכה גדולים, שלא רק מכירים ומבינים בעומק את ההלכה, אלא גם מבינים שלהיות בעל הלכה גדול זה להכיר את ההלכה מצד אחד בקשב עמוק ורדיקלי למציאות. עכשיו, לוקח זמן להבין שקונספציה קר... אסטרטגית קרסה, אבל לקריסת הקונספציה האסטרטגית של צבא קטן וחכם, יש הרבה השלכות. אחת ההשלכות היא על ההלכה. אני חושבת שעכשיו זה ברור למה יהיה לנו כל כך <laughs> קשה <laughs> <laughs> להקשיב בהקשבה רדיקלית לטיעונים של שני הצדדים, ודווקא בגלל זה אנחנו הולכים לצלול למשימה הזאת. כי דווקא בתור... שני האנשים, שאני חושבת שאולי במידה מסוימת מייצגים ציבור מאוד גדול מקרב המאזינים שלנו שיש להם עמדה בנושא הזה כי זה לא חוכמה לעשות את הקשבה רדיקלית כשאתה לא מושקע בזה וכשאין לך עמדה וכשאתה ניטרלי וזה כזה אתגר אינטלקטואלי שלא נוגע לחיים שלך ולא מעצבן אותך ולא דורש ממך איזושהי עבודה עצמית הקשבה רדיקלית היא הרבה יותר משמעותית, כשיש לנו עמדה, וכשאנחנו כן מושקעים בה, וכשהיא מקשה עלינו, ולכן אנחנו הולכים לצלול לפרויקט הזה. ואפרת, זה לא כי כדי להיות נחמדים, לא מסיבות אתיות, אלא אינטלקטואליות. כי רק כך נוכל להבין את הרעיונות הגדולים שמאחורי מה שמסתמן כקווי השבר החדשים. לא חייל מבולבל שנטש את

את עונת מגויסים שעלתה לאוויר עשרה ימים אחרי מתקפת הפתע של השבעה באוקטובר, סיימנו לפני כמה שבועות מתוך מחשבה, כוונה ותפילה שעד שנעלה עם העונה החדשה, המלחמה כבר תסתיים בניצחון, במיגור החמאס ובשובם של כל החטופות והחטופים הביתה. לצערנו, זה עוד לא קרה. המלחמה עדיין בעיצומה, אנחנו ממשיכים להתפלל לשובם של החטופות והחטופים, כולנו מבינים עד כמה יעדי הניצחון מורכבים, והחברה הישראלית ממשיכה לעבור טלטלות ושינויים. אז הנה, חזרנו עם מיני עונה חדשה, שתעסוק באחד השינויים הדרמטיים האלה, הקרע החרדי-ציוני. בפרקים הבאים נמריא גבוה ואחורה בזמן לקרע שהתחיל אי שם במאה ה-19, אבל נותן את אותותיו עד היום, בישראל 2024. תודה לניר לייס ולאור שמיר האורחים, לאייל לויט ולשחר מונטלק על ההפקה, ולמתן חיים ולניבה גולדברג מצוות הדיגיטל. אפשר להשלים את כל העונות הקודמות של מפלגת המחשבות וגם לשמוע תכנים נוספים באתר בית אביחי ובכל יישומוני לא זה יישום עוני ההסכתים.